פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. ברשות הרב ערן, אהוב ליבנו ואהוב נפשנו, אנחנו כל כך שמחים בו ובתורתו ובישיבה שאתם לומדים בה, תבורכו מפי עליון. אני רוצה ברשותכם, ברשות הרב, לדבר על נושא שראיתי אותו אצל הרב נריה, שקשור למגילה. זה קשור גם למה שאתם עושים. אני למדתי אותו וממש הזדעזעתי מהמאמר הזה. אז הזדעזעתי מהמאמר הזה, אז אני רוצה לומר לכם אותו, כי בעיניי הוא מאוד חשוב, ובעיניי הוא, אני חושב, תמצית חייו של הרב נריה. אז אתם שלומדים תורה, ודאי זה חשוב שתדעו אותו. הוא דיבר על הפסוק שמופיע במגילת אסתר, על מרדכי, כתוב איש יהודי בשם הבירה וכו', שמו מרדכי בן עיר בשמי וקיש ושמי, אשר הגולם ירופלם עם הגולה, אשר הגולתם יחוניה המלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. והוא שואל, מה הרלוונטיות של העובדה שהוא הוגלה עם הגולה אשר הייתה עם יחוניה? מה המשמעות? מה זה מלמד אותנו? מה זה תורם לנו להבין את סיפור המגילה? והוא נתן תשובה מאוד, מאוד חשובה, מאוד משמעותית, שהיא לא מופיעה בפשט, אבל היא מופיעה במה שנקרא בפשט העמוק של, של, של דברי תורה, שכולנו מכירים אותם, אבל שוב אני אומר, אני כשקראתי את המאמר הזה פשוט הזדעזעתי כולי. ואני אנסה ככה להעביר לכם את הסיבות למה הזדעזעתי ממנה. אז מה זה גלות יחוניה? גלות יחוניה, אנחנו יודעים שהייתה 11, 12 שנה למעשה, לפני חורבן הבית, לפני שנחרב הבית בידי צדקיה. בגדול הסיפור הוא סיפור של משפחה, זאת אומרת, יאשיהו היה מלך בעל תשובה. אנחנו מכירים את הסיפור עם יאשיהו. הוא חזר בתשובה וכו'. הבן שלו אחד היה יהויקים, הוא היה שבעי עשרה בעיני השם. יאשיהו למעשה זה שגונז את כלי המקדש, כי הוא מבין שזה כבר חורבן וזה הכל אבוד וכבר אין סיכוי. הוא גונז את הארון באותם מחילות הכלכלות ששלמה המלך הכין בזמן לבניין הבית. הוא גונז את עד היום זה גם הוא שם. הוא הבין שהחורבן הוא עובדה קיימת, אין אפשרות. זאת אומרת, כבר העם הוא כל כך כל כך בתהליך של ריקבון ושל התפרקות, שכל הנביאים לא עזרו, שום דבר, אז יאשיהו כבר מבין. יאשיהו מבין וגונז, הבן שלו באמת יהויקים, למרות שאבא שלו היה כזה צדיק, זה לא עזר, האווירה הייתה כל כך קלוקלת, שיהויקים והיה שרה בעיני השם, כל אשר עשו אבותיו, והשכב יהויקים מאבותיו, וימלוך יהויכין בנו תחתיו, הוא למעשה הנכד של יאשיהו. כן? בן 18 שנה יהויכין במולכו, זה יחוניה, זה יהויכין אותו אחד. שלושה חודשים בלבד הוא מלך בירושלים, אשר ימון נחושתה בת אל נתן, והיה עשרה בעיני השם. ואז מגיעים עבדי נבוכדנצר, ונבוכדנצר זה עצמו, וצרים על העיר, והוא יוצא בגלות. ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדה ושרה ושריסה, ויקח אותו מלך בבל בשנת 8 למלכו. ויוציא את כל אוצרות בית השם, אוצרות בית המלך. ויקצץ את כל כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל בהיכל השם כאשר דיבר השם. ויגלה את כל ירושלים ואת כל השרים ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה. וכל החרש והמסגר לא נשאר זולת דלת עם הארץ. ויגל את יהויכין בבלה, ואת אם המלך, ואת נשי המלך, ואת סריסה, ואת אלי הארץ, ואת כל החיל, 7,000, כל גיבורים עושה מלחמה, והביאה מלך בבל, גולה, בבלה, וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, וישב את עצמו צדקיהו. צדקיהו מולך 11 שנה, כל אחד יודע שבשנה האחרונה שלו נחרב הבית. הוא
הוא חכמנו על הפסוק, אשר עגלה, עם הגולה, אשר עגלה נבוכדנצר מלך בבל, שמרדכי גלה מעצמו. וכאן אתה שואל, מה זה גלה מעצמו? יורד. זאת אומרת, מרדכי היה יורד. הוא לא היה חייב לצאת מארץ ישראל, הוא החליט לצאת יחד עם יהויכין. למה הוא יוצא יחד עם יהויכין? מה, כאילו, איזה ערך יש בזה? מה זה רלוונטי? הגמרא אומרת. כדי להבין את זה, אני רוצה לקרוא לפניכם מדרש תנחומה, פרשת נוח. המדרש מסביר את זה בצורה מבהילה, אני חושב, כן? אומר המדרש, אנשים לשבות אוהבים. אני ארים את הכל. על הפסוק, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שנתי בפיך לא ימוש מפיך. יש, הקדוש הוא קראת ברית, שהתורה לא תמוש מפי זרו. אני אמר לכם ממש ככה במאמר מוסגר, בעיניי זה נס, נס יותר מקריאת ים סוף. העובדה שמשך 2,000 שנה של גלות, עם אינקוויזיציה ועם מלכות רשעה ועם שמדות וגזרות ומה לא, וסטלין פה וסטלין שם, אנחנו פה יושבים עכשיו וישיבה לומדים תורה, זה נס יותר מקריאת ים סוף. זה נס, אין נקוד דוגמתו. פלא, זה לא יאומן הדבר הזה. מה עבר עלינו? 2,000 שנה שנגיע לפה עם תורה ביד, עם ספר תורה ביד. כמה ניסו להשכיח את זה מאיתנו? לא יאומן, נכון? תחשבו על הדבר הזה. אבל באמת זה ברית. ברית שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו שלא תשכח מפי זרעו. כי לא תשכח, הפסוק כתוב בתורה. והנה פה, ואף הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם ישראל שלא תשכח תורה מעל פה מפניהם, מפי זרעם מצוף כל הדורות. כשהמדרש אומר את זה, זה לפני. אנחנו פה, כן, בבית המדרש הזה, אומרים את זה, לרב שמעון בר יוחאי, אחרי, הנה אנחנו פה, רשב"י, אחרי כל כך הרבה שנים, זה קורה, מה שאמרת, קורה. אבל בואו תקראו מה כתוב כאן. ולפיכך קבע הקדוש ברוך הוא שתי ישיבות לישראל, שיהיו הוגים בתורה עם המבעל, ומתקבצים שתי פעמים בשנה, באדר ובאלול מכל המקומות, ונוסעים ונותנים במלחמתה של תורה, עד שמעמדים דבר על בוריו והלכה, ומביאים ראיה מן המקרא ומן המשנה מן התלמוד, כדי שלא יקשלו ישראל בדבר הלכה. שנאמר, שלום רב לא אוהבי תורתך, אין לנו מכשול. ואותם יש שתי ישיבות, לא ראו שבי, ולא שמד, ולא שלל, זאת אומרת, לא מזזות כספם, והוציאם הקדוש ברוך הוא 12 שנה קודם חורבן ירושלים, בתורתם ובתלמודם, שכך כתיב, והגלה את כל ירושלים, את כל השרים, את כל גיבורי החיל, מה שקראנו עכשיו, על יחוניה, 10,000, גולה, וכל אחרה של המסגר, וכימה גבורה יש לבני אדם שהולכים בגולה, יורדים אמרנו, נכון? איזה גבורה יש בעובדה שהאדם יוצא לגולה? תישאר בירושלים, אתה עוזב את בית המקדש, אתה עוזב את ירושלים, אתה משאיר את כולם לבד, מבין, מה, איזה גבורה יש בזה? שואל המדרש. והתשובה, זו תשובה לבכות. זו תשובה מבילה, זו תשובה כואבת, זו תשובה מזעזעת. אלה הגיבורים גיבורי תורה. על כן שנאמר, על כן יאמר בספר מלחמות השם. זאת אומרת, לוחמים מלחמתה של תורה. ומתוכן החרש והמסגר, מה זה חרש והמסגר? כולכם מכירים. חרש, שבשעה שאחד מהם מדבר, נעשו הכל כחרשים. זאת אומרת, זהו. כל מילה, בסלע. אין מה לדבר אחריו. הדברים כל כך סדורים, כל כך ברורים, כל כך מאירים, כל כך... אף אחד לא יכול לפתוח את הפה, כולם שותקים. כולם שותקים. מסגר, כיוון שאחד מהם סוגר דברי תומה וטהרה או איסור ויתר, אין בעולם שיכול לפתוח, לתאר ולהתיר. מילה זה מילה, זה הכל כל כך ברור, כמו שהוא אומר, מן המקרא ומן המשנה ומתלמוד.
הכל כל כך מיוסד על עד נפז, הכל כל כך בנוי על מסורת, מסורת שרשרת של דורות מקדמת דנה. לקיים מה שנאמר, תת לי מפתח בית דוד על שכמו, הוא פותח ואין סוגר וסגר ואין פותח. כן? ועל זה נאמר, כה אמר השם, זה נבואה בספר ירמיהו. ירמיהו מתנבא ואומר על הגלות יחוניה. מצד אחד, הוא כותב עליו דברים מזעזעים, מזעזעים. הוא אומר עליו, ירמיהו פרק כ"ב, העצב נבזה, נפוץ, האיש הזה, קוניהו, עם כלי אין חפץ בו. חריף, אה? מדוע הוטלו הוא וזרעו והושלחו אל הארץ אשר לא ידעו? ארץ, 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 שמי דבר השם. כה אמר אדוני, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב בכיסא דוד ומושל עוד ביהודה. כך כותב השם, כן? ואם יהיה קוניהו מלך יהודה, חותם על יד ימיני, משם הנתקך נאום השם. זה, זה, זה נבואה שהקדוש ברוך הוא מתנבא על יחוניה. יחוניה היה מלך, מה זאת אומרת, למה ככה? אתם רואים מול העיניים את החורבן מתקרב. אתם רואים את נבוכדנצר צר על ירושלים, כמעט מחריב אותה. אז מה אתה עושה? אוי מגיעי בית בבית, אתם הולכים, כל אחד חושב על הנהנתנות שלו, על מה שהוא יכול לקחת מחברו, עוד לשדוד, עוד לקחת, עוד להרחיב את הבית, עוד להרחיב את השדה, זה מה שאתם עושים? חי, אני נאום אדוני, אם יהיה קוניהו בן יהויקים מלך יהודה חותם על יד ימיני, משם נתקך. ונתתיך ביד מבקשי נפשך, ביד אשר את היגור מפניהם, ביד נבוכדנצר מלך בבל עבד הכסדים. השם נשבע, חי, חי השם, נשבע. נורא והיום, נכון? מזעזע. אז מה המיוחד בזה? המיוחד, מה שהמדרש אומר, שעליהם נאמר, מה שנאמר בזמנו על רבן יוחנן בן זכאי בגלות בית שני. כן? הם למעשה, אותה קבוצה שיוצאת יחד עם יחוניה, ומורדכי עמהם, ויחזקאל הנביא עמהם, וכל החרש והמסגר עמהם, הם למעשה, בפלא גדול, בכאב גדול, מבינים את מה שהבין רבן יוחנן בן זכאי. שהכל חרב. ואנחנו עכשיו כבר צריכים להקים את בית המקדש השני. ייקח 70 שנה, אולי יותר, כי השאלה מאיפה אתה סופר 70 שנה. אבל אנחנו כבר צריכים עכשיו להכין את הכלים, לקלוט את הגלות שתבוא, כי המקדש יחרב. וכבר זה קמח תחון, וזה מקדש שרוף. ואנחנו נהיה אלה שיכינו. ועליהם נאמר, וישקוד השם על הרעה ויביאה עלינו, כי צדיק השם עלינו, וחימשים צדיק השם עלינו, וישקוד השם על הרעה ויביא את הרעה, אל הצדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שקדים וגלה גלות יחוניה לגלות צדקיהו, 11-12 שנה, כדי שלא תשתכח מהם תורה, שבעל פה, וישבו בתורתם בבבל מן אותה שעה עד היום, ולא שלט בהם, לא אדום ולא יוון, ולא גזרו עליהם שמד. ואף לימות המשיח אין רואים חבלו של משיח, שנאמר, אוי ציון ימלטי מאדום וביוון ובזורותיהן. זאת אומרת, הישיבה הזאת, היא ישיבה שתפקידה לשמר את התורה בישראל. והם מסכימים לוותר על ירושלים ועל בית המקדש, הכל כדי שיבצר המצב שכשיהיה חורבן, לא תהיה התרסקות.
כמו שעושה רבן יוחנן בזכאי. אומר, אם יהיה חורבן, לא תהיה התרסקות. אני רוצה את יבנה וחכמיה. אני רוצה כבר להכין את רבי עקיבא, וכבר להכין את רבי שמעון, וכבר להכין את רבי מאיר, ואת התלמוד הבבלי, ואת התלמוד הירושלמי, ולהכין את הכל. ותמיד את הכל, את המשנה, את הכל. ואם היה נשאר בירושלים, רבן יוחנן בזכאי, לא היה כל זה. אז היה נחרבה ירושלים, ולא היה תקומה. לא תוסיף קום, חס ושלום. אומר יחוב, אומרים חכם של המסגר, אומר ירמיהו, אומר סנהדרין ליחוניה, אל תהיה גיבור, אל תלחם בנבוכדנצר, תיכנע. צא אתה ואשתך והם המלך וכל כלי הזהב, כל מה שבנה שלמה, שייקח. אנחנו נבוא איתך. אנחנו נראה איתך לגולה. והם יורדים לכולה. וזה חורבן. ובואים מרחוק, כולנו מכירים את הנבואה של יחזקאל, איך שהוא מתנבא, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, כי ביום הזה צר מלך בבל לירושלים, זה בעשרה בטבת, הוא ימצא בבבל, הוא כבר רואה את החורבן מתרחש, הם יודעים שהוא מתרחש. כשהוא נשרף, הם יודעים שהוא נשרף. אבל הם, כאילו, מכיוון שהם באו מרצון או משלום ולא ממלחמה, אז נבוכדנצר משאיר אותם בחיים, ואולי אפילו קצת מטפח אותם, והקשרים איך שהם סבירים. ובסוף, כמו שאנחנו יודעים, אוויל מרודח מוציא את יחוניה מבית כלאו. אבל יש סיפור. אני זוכר שאבא עליו השלום סיפר לי אותו, יש פה ספר דרכי טהרה? אם יש לכם, אז זה מופיע שם הספר, הסיפור הזה. ממש בהקדמה, זה סיפור מבהיל. נמצא בהקדמה, מקווה שגם הדפוס הזה, סתומה. כן. זה מופיע במדרש רבה, ויקרא רבה, סוף פרשת מצורה. גלה יחוניה, גלתה סנהדרין עמו. באותה השעה ישבה סנהדרין גדולה על דעתה, בבבל, ואמרה, בימינו מלכות בית דוד פוסקת. למה? כתוב על יחוניה, כתבו את האש, אז זה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא הרקים... מזרעו, צאצא ממשיך לבית דוד, אז מה? אז תלך מלכות בית דוד? אז איך יקום דוד, איך יקום עליך המשיח? כן? מה נעשה? הלכו ונלך ונפייס לגדלת. גדלת זה האומנת של אשתו של נבוכדנצר. והגדלת תשכנע את המלכה. והמלכה תשכנע את המלך. וכך עשו. כיוון שבאה נבוכדנצר לזקק לאשתו, אמרה לו, אתה המלך, ויחוניה המלך, אתה בקש תפקידך, אתה צריך את אשתך, והוא לא צריך את אשתו. מיד גזר נבוכדנצר, ונתנו לו את אשתו. וכיצד הביאו את אשתו של, של יחוניה, הוא הרי בתוך הבור, וכיצד שלשלו עלו, רבי שבתאי אומר, דרך קנקלים שלשלו עליו, דרך החלונות, כן? פתחו את המעזיבה, שלשלו עליו. זאת אומרת, קשרו אותה בחבלים, הורידו את אשתו של יחוניה, לתוך הבור, שם הוא נמצא. כיוון שבא לזקק לה, היא אומרת לה, תשמע, אני בתומה, אני לא טבלתי, אני לא טהורה. פרש ממנה מיד. עזב אותה, חזר בתשובה. שתבינו, הוא שנים לא ראה אישה, סוף סוף אשתו מגיע, היא אומרת לו, אני לא בטהרה, אז הוא פרש ממנה מיד. הלכה, וספרה וטבלה וטהרה. וטהרה וטבלה. אמר לה, הוא הקדוש ברוך הוא, בירושלים לא קיימתם מצוות זיווה, ועכשיו אתם מקיימים? שנאמר, גם את
בדם בריתך, שלחתי אסירייך מבור. נזכרתם אותו אדם שבסיני? בשביל כן שלחתי אסירייך. טוב, היא חוזרת לסנהדרין, אומרת להם, תקשיבו, אתם תכננתם שיהיה צאצא למלכות בית דוד? לצערי לא יהיה. למה לא יהיה? היא אומרת, תבינו, לא הייתי טהורה. היא טבלה, ושוב הלכו לגדלת, לאומנת של המלכה, ושכנעו אותה, ושוב שכנעה את המלכה, ושוב המלכה משכנעת את המלך, ושוב המלך גוזר ויביאים את השרשראות האלה, את המנופים, ושוב מורידים את אשתו של יחוניה אל, אל הבור, והפעם היא טהורה, ומאותה פגישה נולד זרובבל. הוא זרובבל, בן שאלתיאל. יש כתוב שלמה נקרא שאלתיאל, שהקדוש ברוך הוא נשאל, אמר ריבונו של עולם, תעשו לי אתרת נדרים. אני נדרתי, חי השם, כלי אין חפץ בו. תעשו לי אתרת נדרים, בנסיר. זרובבל, שנזרה בבבל. והוא זרובבל שבסופו של דבר בא עם אותם 42 אלף איש לקריאת כורש ועולה לבית המקדש ובונה אותו ומייסד אותו לפני אחשוורוש, בזמן כורש. וזה לא היה פשוט. עם ישראל באותה שעה היה מרוסק. מרוסק אחרי 70 שנות בבל. הרי בבל זה מלכות רשעה. סטלין פי אלף. פי אלף. מרושעת של מרושעת. הגמרא אומרת שבזמן נבוכדנצר לא עלה שחוק בפי כל בריאה. כל כך הוא היה חזר. שם תבל כשממה. ארס, ריסק, רדף, בלי חסך, רודה באף עמים, מורדף בלי חסך. ממש, אכזריות שאין כדוגמתה. וכך הוא מלך על כל העולם. והוא, צדקיהו, אנחנו מכירים את הסיפור, הוא שוחט את ילדיו לעיניו, ואחר כך מנקר את עיניו, מין אכזריות שאין לה אח ורע. וכך היו הכסדים, כך הייתה מלך. אחרי 70 שנה כאלה, עם ישראל הוא כל כך חלש, כל כך מרוסק. וכשנותנים לו כבר כוח לעלות לירושלים, כבר אין לו כוח, הוא מת. מרוסק. הוא מנסה להקים את הבית, הוא לא מצליח. מי כן בא? זרובבל. הבן של יהויכין. הבן של הבעל תשובה הזה. הבן של, גיבור שמתגבר על יצרו. הבן של אלה שעלו, וכמו רבן יוחנן בן זכאי, לוקחים אחריות על כלל ישראל. כמה יריקות ירקו עליהם כשהם יצאו. כמה ביזיונות ביזו אותם כשהם יצאו מירושלים. מה אמרו להם? בוגדים, נמושות, שפלים. מה לא אמרו להם? מה הם אמרו לעצמם? איך הם דיברו עם עצמם? אבל יוחניה שומע לכל ירמיהו. מה שצדקיהו לא עושה. צדקיהו שואל את ירמיהו מה לעשות ועושה הפוך. אומר לו ירמיהו, תקשיב, הקדוש ברוך הוא המליך את נבוכדנצר כבר. פרעה זה פסה, זה כבר נגמר, אין פרעה יותר. זה שהוא נשאר זה סתם. זה כלום, הוא כבר לא, הוא בשמיים מחקו אותו. אין פרעה. אל תכרות ברית עם פרעה, לכם נבוכדנצר, השם שם את נבוכדנצר עכשיו, זהו, זה המלכות שהקדוש ברוך הוא המליך. אבל צדקיהו לא שומע, אבל יחוניה כן שומע. הוא כן שומע, ובסוף בזכות השמיעה הזאת הוא חוזר את בעל תשובה, הוא זוכה להיות ממשיך מלכות בית דוד. יש רשי, אני אומר לכם, כשאני קורא אותו כל שנה, כן? בדיעבד בעלייה שעלו עם זרובבל, תראו איתו בסוף,
כל הסבתא והשנה נשארה בבבל. נכון. כל הגדולים שיצאו להכין את הגלות, נתקעו בגלות. ומי שאלה אם עוזרו בבל, עלו פשוטי הער. עשרה יוחסין. עשרה יוחסין עם זרובבל. ואחר כך עולים עזרא ונחמיה, אחרי ימי אחשוורוש, הם עולים עזרא ונחמיה, והם מצליחים, שהם תלמידים של החרש המסגר. הם התלמידים שלהם. חכמינו אמרו שבשעה שהם יצאו מירושלים, הם לקחו איתם מאבני ירושלים. יש בשו"ת החתם סופר, שאלה איך... הוא גורס, וגם רש"י גורס באיזה מקום, שלקחו אותם מאבני בית המקדש. זאת אומרת, כשהם, כמה, לא נוסעו עם רכבת ולא עם מטוס, הלכו ברגל, נכון? כמה אדם כבר יכול לסחוב איתו? מירושלים לבבל, זה מהלך של 14 יום, נכון? 14 יום לפחות, זה זמן ההליכה. לסחוב אבנים מירושלים? הם סחבו אבנים מירושלים כדי... לא לשכוח את ירושלים, זאת אומרת, הם לא אמרו יאללה, שלום, הם זורעים את, את הזרע של, כמו רבן יוחנן בן זכאי, שעשה תקנות לזכור את ירושלים, שנאמר ציוני דורש אין לה, הוא אומר, אתם חושבים שאני עוזב את ירושלים כי אני לא אוהב את ירושלים, אני הכי אוהב את ירושלים, אבל אני מבין שזה מה שזה הולך להיחרב עכשיו, טיטוס, הקנאים לא יתנו, זה גמרנו, קמח תחון, אז מה הוא עושה? שמעתי זה פעם מרב אברום שפירא. שמעתי, רב יעקב סיפר לי את זה בשם אביב, משהו פלא. אנחנו כולם זוכרים, מה היו הבקשות שביקש רבן יוחנן וזכאי מאספסיאנוס? הוא אומר לו, יבנה וחכמיה, וגורגרתא דרבי צדוק. מה זה? אסבתא, לרפות את רבי צדוק. רבי צדוק הוא זקן, שישב בתענית שנים בשביל שלא תחרב ירושלים, נכון? ובצם ותעניות, וכולו שדוף, וממילא זמנו קצר. עכשיו נהרגים פה מיליונים. כשטיטוס נכנס לירושלים, הוא הרג מיליונים. עוד אחד, פחות אחד, כאילו, מה העניין? זה מה ש... כמה בקשות כבר יש לך לבקש? לבקש דברים משמעותיים. שאלה, לא? אומר רב אברום, תשובה... מתאימה לרב אברום. הוא אומר, הולך רבן יוחנן בן זכאי להקים ישיבה, נכון? הוא רוצה שהתלמידים ידעו איך נראה, מה זה, מה הדמות שאותם כמוה, כזה הרב וקדש. והדמות זה רבי צדוק. שצם, שלא יהיה חורבן, שלא תגלה ירושלים. זה הדמות. נכון? כל אחד יבוא יומו וגם רבי צדוק, אבל בינתיים, התלמידים ראו, העתיקו. וכך תמשיך התורה. עם המסורת של התורה. תודו כולכם, זה רב אברון, נכון? נחזור לעניינו עכשיו. פה מדבר עכשיו על... חורבן בית ראשון, אותו דבר. יושבים הסנהדרין וירמיהו ומכינים את התשתית. בחינת ואת יהודה שלח לפניו, כמו שהקדוש ברוך הוא, כמו שיעקב שלח את יהודה, לפני להכין תשתית, כשהגיעו עם ישראל למצרים, הם לא התפרקו להקים שם ישיבה, להקים תלמוד תורה, להקים גרעין תורני, להקים... מה שישמור את הגחלת. כדי שנוכל לצמוח ולהצמיח מחדש את עם ישראל. איזה מבט, איזה גאונות, איזה אחריות, איזה ראייה למרחוק. זה מרדכי. זה מרדכי, השגליים... עם הגולה שהגלתה עם יחודה, שהגלתה עם יחודה מלך יהודה, שהגלתה נבוכדנצר מלך. זאת הגולה של האחריות. זאת הגולה שלוקחת את האחריות הכלל ישראל מרחוק. מביל, מביל. מכאן נבין איך צומח מתוך זה אותו מרדכי,
ששוב, הבת ענק כזה. הוא זה שלא יכרה ולא ישתחווה. הוא זה שמבין שכבר מסתיימות ה-70 שנה. מסתיימו ה-70 שנה. וכבר העם צריך לקום על רגליו. והולך אתכם קוממיות. הוא זה שאומר לאסתר, תלבשי מלכות. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, תלבשי מלוכה. את בת ביתו של שאול המלך, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, בחור וטוב, אין טוב, אם אלו... מה את מתכופפת לפני המן, כמו כולם? מה את מתקפלת לפני אחשוורוש? אז הוא לא קרה לך. את מלכה. זה אותו אחד. זה אותו אחד שמבין את הגלות קודם שהיא קורית. הוא מבין את הגאולה קודם שהיא קורית. זה החכם עיניו בראשו. זה מרדכי היהודי. לא מבין? למה אמרתי לכם שם, שקראתי את זה בשם הרב נריה? מתי הרב דרעי הקים את הישיבה שלו, אתם יודעים? מתי הוא הקים אותה? הוא הקים אותה באמצע השואה. תוך כדי שואה. אני זוכר שפעם התייעצתי איתו להקים איזה אולפנה. כן להקים, לא להקים. אתם יודעים, נועל העולם הוא כזה שאתה בא להקים איזה משהו טוב, מה אומרים לך? עזוב, לא עכשיו, בדיוק עכשיו לא מתאים, זה לא עכשיו, אחר כך, ואין לך סיכוי, וחבל לך, וכו'. ככה, קיצור, הרגשתי בליבי שאני צריך להתייעץ עם הרב נריה, הלכתי, התייעץ איתו. אז הוא סיפר לי שהקים את ישיבת כפר הרואה, ככה הדיבורים שדיברו איתו. אמרו, עכשיו, בשואה, עכשיו סוגרים ישיבות, לא פותחים ישיבות עכשיו. והלך לי, קט, פה אחד, פה שתיים, וכסף מפה, וכאלה, ואתם לא נתנו לו בכלל, אמרו לו, מה אתה עושה? והוא ממש זכר, ממש חכם עדיף מנביא. חכם עדיף מנביא. אתם יודעים כמה ישיבות יכולים להיות יש היום בארץ? לא יודעים. אז כשאני הייתי בגיל תיכון, לפני 50 שנה בערך, היו בארץ 3 או 4. והיום יש, היום האוכלוסייה צמחה פי 3, מספר הישיבות הוא 120, זה פי כמה? פי? ומספר התלמידים הוא כפול, כפול פי 80. הוא ראה את העתיד. הוא לקח אחריות. במסירות נפש על עם ישראל. לא רק ראה. ראה ופעל לקראת. הוא לא אמר, אני רואה ויושב וחכה שזה יקרה. הוא עושה את הפעולות לחולל את, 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 את המציאות הזאת. זה פלא גדול הדבר הזה. זה פלא גדול. הרב נריה כותב, יש, היה שער בבית המקדש, קראו לו שער הניצוץ, שמשם יצא יחוניה לגלות, וכל ימי בית שני קראו לו שער יחוניה. אומרת, למה קראו, מה אתה קורא על שם מלך שיצא לגלות? על שם מלך שכתוב היה שרה בעיני השם? אבל הם כל ימי בית שני הכירו לו טובה. הכירו לו טובה על המהלך הגאוני שהוא עשה. מה זאת אומרת, הוא עשה בהצעת הסנהדרין, בהצעת ירמיהו, בהצעת החרש והמסגר, בהצעת גיבורי התורה. אבל הבינו איזה עוצמה זה חכמי ישראל. אגב, אתם מכירים את הפירוש על קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם? הגמרא אומרת, מכירים את הגמרא, אולי הכי מפורסמת שיש. הגמרא אומרת שבשעה שישראל קיבלו את התורה בסיני, אמר רבא מודה רבא לאורייתא, למה שקיבלו את זה
הר כגיגית בכפייה, נכון? אמרת הגמרא, הדר קיבלו ביחש וראש. יש שם תוספות ששואל שאלה פשוטה, איך אתה יכול לומר קיבלו אותה בכפייה? אמרו נעשה ונשמע, נכון? יש הרבה תירוצים, אחד התירוצים, שתורה שבכתב אמרו נעשה ונשמע, תורה שבעל פה, מה שחכמים אומרים, מה שגזרו גזרות, מה שבתקנות, מוקצה, זה, מה? אז זה לא הסכימו, אז זה היה כגיגית, ממילא, אם זה בכפייה, אז על זה נאמר, מודה רבה לאורייתא. ועל זה נאמר, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם. למה על זה נאמר? כי כשהם ראו את חוכמת חכמי ישראל, אמרו, זה סוף הדרך. זה, איזה גאונות, איזה חוכמה, איזה חכם עדיף הנביא. עכשיו אנחנו מקבלים על עצמנו את הכל. את המשנה, את הגמרא, את התוספות, את הרש"י, את הכל. עכשיו, בזכות זה, זה אנשי הכנסת הגדולה, שצמחו מהחרש של עמוס גר. זה בית המדרש הזה, שצמח מהחרש של עמוס גר. זה כל שלשלת התורה ומסירתה מדור לדור, שצמחה מאותו בית מדרש. שעליו נאמר, אומר המדרש, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, ברוכי אשר עליך, ודברי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם. ובזה הם הלכו, פעלו עם אל, זאת אומרת, כשהוא דרכם, דרך החכמים המופלאים האלה, הם מצליחים... נשאר את השאלה, אוקיי, הבנו מזה מרדכי, באמת, ברוך מרדכי. אפשר לומר את זה עכשיו, ביתר כוונה וביתר שמחה. איך אנחנו ממשיכים את דרכו? דהיינו, איך אנחנו מצליחים באמת להיות בחינת חכם עדיף מנביא, לקרוא את מה שהולך להתחולל, להבין מה הולך להתחולל, ולפעול בצורה הנכונה. איך עושים את זה? איך עושים את זה? פלא, אה? קראתי איזה מאמר של הרב רבינוביץ'. הוא אומר, הוא חווה את השואה. לא יודע, באיזה גיל הוא היה בדיוק, מאיזה מרחק הוא ראה אותה. אבל כמה פעמים שמעתי אותו מדבר על השואה, ראיתי אותו שמדבר בזעזוע, כאילו היה שם. הוא מתאר ואומר, הרי זה מה שקרה, אומר, סברה מאוד פשוטה, אומר, המן, שיחליט להשמיד, להרוג או לאבד, זה סוף הדרך. כל ימיו, מה הוא היה, אוהב ישראל, הוא היה אנטישמי. לא כמו היטלר, היטלר כל החיים שלו היה אנטישמי. אלא לא היה סיפק בידו. כשהיה סיפק בידו, אז הוא גזר להשמיד, להרוג או לאבד. אבל כשהיטלר עלה, והיה ידוע מי הבן אדם, והספר שלו כבר היה ידוע, וקראנו, כולם קראו את הספר שלו. מה עשו היהודים? אז הוא אומר, חלק קראו והשתחוו. אמרו, חבי עד יעבור זעם. וחלק, הבינו מה קורה, וצעקו, ועוררו את העם. הוא אומר, זה בדיוק מה שהיה בזמן מרדכי. כשהוא לא קורא ומשתחווה, הוא אומר להם, אתם לא מבינים, זה מוביל לשמד. זה מוביל חורבן. אני מכיר את הבן אדם. מכיר אותו, אני יודע מה הוא יעשה. זה... כי זה שוב חכם עדיף מנביא. ואנחנו צריכים לדעת בדורנו, מה נדרש? מה? כאילו, לא מה קורה היום, מה קורה היום ברור. מה יקרה בדור הבא? לקראת מה עם ישראל בדור הבא? בשביל זה אתם יושבים פה, בשביל יש לכם את הרב ערן. שאלו אותו, כבוד הרב, לא מי יזכה בבחירות בעוד חודש. זה לא השאלה בכלל. השאלה היא, מה יקרה בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים?
לקראת מה עם ישראל הולך? מה נדרש ממני היום? איך אני אמור לחנך את הילדים שלי היום? זאת השאלה הגדולה. וזה כתוב כאן, וכאן, וכאן. זה אחרי שהמסגר. זה גיבורים של תורה. זה המסירות נפש. זה התורה שהיא, כמו שהם כותבים פה, זה שכולה בשרשרת. איך הלשון של הגמרא פה? ונושאים ונותנים במלחמתה של תורה, עד שמעמידים דבר על בוריו והלכה לאמיתה, ומביאים ראיה מן המקרא ומן המשנה ומן התלמוד, כדי שלא יקשלו ישראל בדברי תורה. פעמיים בשנה הם אוספים את כל עם ישראל באדר ובתשרה, אלול, כדי לעשות מה שהיה נקרא בזמנו לימוד תורה של המון המון ישראל, ירחי קלה. זאת אומרת, הם לא רק אומרים, אני אלמד תורה, אלא אני אלמד תורה ואני גם אלמד תורה. אני לוקח אחריות לכלל ישראל, אני יושב גם ללמד את כולם ואוספים את כולם, וזה לא היה פשוט. לא היה פשוט. לאסוף את כל כלל ישראל, זה לא פשוט. יהודים בגולה יש להם, השם ירחם, מנטייה להתבולל ולרדת. וזה אחרי שהמסגר, ואנחנו אמורים להיות ממשיכי דרכם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את, להמשיך את כוחם, את גבורתם, את עוצמתם, את הראייה הפלאית שלהם, את התורה שלהם, את החיבור לשרשרת הדורות, את החיבור. לא להמשיך תורה שיצאה ממני, אלא אני מה שאבא, ואבא מה שסבא, והמקרא, מהתלמוד, להמשיך את התורה. שהרב ערן למד מרבותיו, ורבותיו מרבותיהם, ורבותיהם מרבותיהם. תמשיך את המסורת, ואתם תמשיכו את התורה, ואתם תקחו את התורה ותמשיכו את הדור הבא הלאה. זו תורה שיש לה בית אב. זו תורה שבונה ומנצחת. חבריי, אם ראיתם אותי מתרגש, זה כבר שאני באמת מתרגש. פן הפלאות. פן הפלאות. מה רבי שלנו? מה רבי שלך להוסיף לנו על זה? כמובן שאני אוהב אותך. אני חייב לומר משהו בשם הגאון מווילנה. נו. קודם דיברנו על זה פעם. הגרא אומר ככה, כל רינה וישועה ועולה צדיקים. הוא אומר, הגרא יש ארבעה סוגים של קולות. כן. כל רינה, כל זה אחד. כלומר, רינה זה הכי רחוק, קול יותר קרוב, קריאה יותר ואמירה יותר. אומר הגרא ככה, מה זה קול? קול זה, אתה שומע איזה רעש, ואתה לא יודע לזהות מה זה. וגם רינה, רינה זה מרננים אחריך, זה קול מאומם בלתי... שואל הגרא לכאורה, לפי זה היה צריך להיות כתוב בפסוק. ישועה וקול רינה בעולי צדיקים. אם רינה זה שמחה על הקיים, היינו צריכים לחכות שתהיה ישועה, ואז אנחנו שמחים, קול רינה. למה הפסוק הקדים קול רינה לישועה? בדיוק מה שהרב אמר. שהצדיקים האמיתיים, הם יודעים לזהות את הישועה, גם כשהיא עדיין נסתרת, רק בחינת משהו מאומה מרפילי, והם פועלים בתוך המציאות כדי לקרב את הישועה. אז לא ישועה וכל רינה בועלי צדיקים, כל רינה, וזה מה שבונה את הישועה בועלי צדיקים. זה ממש הדברים האלה. אילו לא באתי לשמוע הדבר הזה, היה שווה לבוא מצפת. תהייני. תודה רבה לרב שמואל, אוב נפשנו, תודה רבה, באמת. בעזרת השם, עוד פעמים רבות איתנו. אמן. תודה רבה לאחי הנהג שמוסר את הנפש. כבר שנים רבות. יישר כוח, תודה רבה. אולי ברכה לציבור? ברכה. אתם צריכים ברכה. ברכה, ברכה. כולנו צריכים ברכה. יהיה רצון שזכות אבא הגדול והקדוש, ואת כל אבותיו ורבותיו וזכותם, תגן עליכם ועל כל איך ועל ילדיכם ועל אנשים. אמן. ועל הילדים, ועל המשפחות, ועל הקהילות שלכם. יהיה רצון שתזכו באמת, שתשרה שכינה במעשה ידיכם. אמן. שיהיה לכם ברכה גדולה בכל מכל כל. אמן. יתקיים בכם, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אמן. עת שתולו על פלגי מים, אשר פיו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה, יצליח. וכן יהיה רצון ודומר אמן. אמן. תודה רבה רבה. יישר כוח.